הזוהר הקדוש, דף היום, אישור השקפה. אנחנו לומדים פה מאמר, ישראל, האיברים של השכינה, ועוד מאמר, על נעשה אדם, שנתחיל אותו אבל לא נסיים אותו. המאמר הראשון מדבר על היכולת של האדם לראות עצמו כחלק מכלל, אבל קודם יש לו תפקיד לשכלל את עצמו. כשאדם משכלל את עצמו, השכלול שלו תמיד צריך להיות אגב הכלל. ומספר לנו את זה דרך דוד המלך. מה בדוד המלך? בדוד המלך כתוב למנצח על שושן עדות מכתם לדוד. ואומר שיראו לדוד המלך סימן, אם הוא ינצח במלחמה נגד ארם שנקרא רמאי, נגד היצר הרע שנקרא רמאי שבא מהצפון. צריך לעשות עם המלחמה. מהי המלחמה? עם אותו צד יצר הרע, עם הכת הצפונית שבאדם, שהוא צריך לראות אם הוא מנצח אותו או לא, כי הוא לוקח למקום של הצד הצפון, לוקח למקום של ההרגשה הפרטית, שהגבורה שהיא נמצאת בצד צפון, היא נותנת כוח לאדם להרגיש את עצמו כדבר נבדל. ועל זה צריך לעשות מלחמה, לקשור את עצמך לקדושה. אז אומר, השכינה הקדושה שהיא נקראת עדות, שושן העדות, שושן נקראת השכינה, אז ככל שאתה קשור יותר לשכינה, אז גם אם אתה בא לרצון פרטי, אז יש לך עדות אם תנצח במלחמה או לא. ככל שאתה קשור לכלל, אז אתה תנצח במלחמה, גם אם באת לרצון פרטי. וזה הסימן שלך, כך אמר דוד המלך. שהשושן עדות עומדת עלינו, ומעידה לפני המלך, מי אתה? ככל שאתה קשור יותר לקדושה, ככל שאתה קשור יותר לקדוש ברוך הוא, לשכינה הקדושה, אז הקדוש ברוך הוא רואה אותך כמשהו שעושה את עבודתו נאמנה. אם כך שואל אדם, הבנתי, זה מה שמעיד עליי, אני רוצה להיות קשור לשכינה. איך אני עושה? אומר, איך תעשה? כפי הכתוב, דוד המלך ממשיך לספר לנו מהי העבודה, ואומר לנו, איתן מושבך ושים בסלע כניך. אז קודם כל, מה זה איתן מושבך? מה המושב שלך? להיות איתן. מה זה איתן? תניה. תניה, הכוונה, היא משנה וברייתא. המשניות שהן מלמדות את האדם את דרכו בחיים. אומר שם הוא הקן של נשר העליון, שם הוא מקנן, שם הוא שם את ביתו. והוא, השכינה הקדושה ששמה שם את קינה, אתה רוצה להתקשר לשכינה? אז כתוב, כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף. מי הם גוזליו? אלה שהם שוני הלכות ומשניות, שנקראים גוזליה של השכינה. לכן אדם ששונה משניות, ומה זה לשנות משניות? אז הוא אומר, שלומד משניות שהוציא מבין שפתיו לשם הוויה, בין בתורה, בין בתפילה, בין בברכה, בכל מצווה ומצווה, עליו פורס הנשר את כנפיו, ועל גוזליו ירחב, זאת אומרת הוא שומר עליהם. אתה רוצה את השמירה של השכינה הקדושה? תתעסק במה שחשוב לו, השכינה הקדושה. ובמה נתקשר לשכינה? אומר, יקחהו ישראל על עברתו. מהו עברתו? עבר, כנגד רמח עברים, רמח מצוות עשה. ואם אתה עושה את מצוות עשה של התורה, באותה מצווה, באותו עבר שקנית, בזה הוא יכול להחזיק אותך. תראו לכם אדם בלי איברים כמו מים,
ואין לו איבר שהוא מתגדר בו, אז אין במה לקחת אותו. אז הוא צריך להתחיל לקנות איברים. איך קונים איבר? על ידי זה שאתה מייצר גבול ברור, זה שייך לכאן. אני בבוקר מתפלל, יש לי איבר של תפילה. אני מניח תפילין, יש לי איבר של הנחת תפילין. זהו ישראל אל עברתו, יש לי איבר, יש בה מלסת אותי. ואז ישא השם פניו אליך. פנים זה הצד החשוב, צד הנתינה. ואז השם ישיב פניו אליך ולא יהיה עם אחור אליך, שהוא נקרא זמן של גלות. אז הבנתי מה זה יקחהו ישראל על עברתו, והבנתי מה זה כנשר יאיר כנו. אבל אם אני רוצה להשיג בזה קביעות, אני רוצה להיות בהשראה תמידית קשור לשכינה, על זה כתוב, ושימה בסלע כנך. מה זה אותו סלע? אמר דוד על השכינה הקדושה, השם סלעי ומצודתי. אומר, כך גם התנא, זה שלומד משניות, זה שלומד את דרכו בחיים. אומר, משנה שיש בה הלכה חזקה כסלע, שאין פטיש יכול לפוצצה בכל הקושיות שבעולם. בזה מקנן הנשר. אז מה צריך? צריך סלע, סלע חזק. אם אתה רוצה להיות קשור בקשר חזק, שזה אפילו עוד לא קשר קבוע, אבל קשר חזק, זה שאתה צריך ללמוד את ההלכה, אגב יסוד שאתה קשור אליו בכוח, שזה סלע חזק. שאם אתה לומד משהו, אבל הוא נכון רק לכאן ועכשיו, והוא רופף כזה, אתה יודע אותו, אבל אין לך סיבות ופנימיות וכללים ויסודות שאתה קשור אליהם, אלא נראה לי ככה, שזה נראה לי שיהיה בסדר. אבל במה זה קשור? האם זה קשור לבחירה ביתר דבקות או לא? האם זה קשור לכך שיש בורא או לא? שזה רק קשור למשהו חברתי שהיום פה ומחר איננו. אומר, אתה רוצה להתקשר לשכינה בקשר חזק? תלמד אגב יסודות בלתי משתנים. שגם יבוא פטיש חזק וקושיות חזקות, לא יזיזו אותך ממקומך. כך אדם צריך לבנות לעצמו דרך, שהיא ברורה, יסודית, מדויקת. יש כאלה אפילו יותר מכך. שעשו בדרך תפיסת חיים שלהם דירה קבועה. על זה כתוב, ושמרו בני ישראל את השבת, וגומר לדורותם. אומר, מה זה לדורותם? מלשון דירה. שתורתם אמנותם, זה לא שהם לומדים תורה כשיש להם זמן. כשיש להם זמן, או כשאין להם ברירה, אז הם פועלים לעולם הזה, רק על ההכרח. רק לשמר את סביבת העבודה שלהם, שיהיה העולם הזה. אבל הם הפכו את תורתם לאומנותם, שבמה שהם מתעסקים בעיקר זה התורה. יש בעלי משנה, אלה שתורתם אומנותם, שהם לא זזים משם בכלל, כל ימיהם. אלה שכתוב, כי יקרא כן ציפור לפניך, זה בדרך מקרה. פעם זה נמצא, פעם זה לא נמצא. לפעמים כשהם מקבלים השראה, כשהם פוגשים מישהו חשוב, כשהם פוגשים חברים שפתאום למדו על זה, אז הם מתקשרים לתורה. אז פעמים נמצאת עם האם השכינה, אז נאמר עליהם, לא תיקח האם על הבנים. אבל הוא לא משלח את האם שהיא השכינה. פעמים אינה נמצאת עם האם. עליהם כתוב, שלח תשלח את האם, הם שולחים את השכינה. הם לא נמצאת איתה. האפרוחים הללו, הם בעלי משנה, שהם יוצאים מבעלי המקרא, שבעלי המקרא נקראים ביצים.
ובעלי המשנה נקראים מפרוחים. ומי שרוצה להיות הנשר עצמו, צריך גם ללמוד קבלה. באלו שלומדים בקביעות נאמר לא תיקח חיים על הבנים, אבל הוא לא משלחה. כי הוא נמצא שם בקביעות. ויש בעלי הלכות שדומים לכוכבים. מה זה כוכב? זה שכתוב הוא מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. כוכבים לעולם ועד זה כוכבים לא של עולם הזה, כוכבים של עולם הבא שמאירים תמיד. וזה נקודה שאדם צריך לפעול בה, לשכלל את עצמו להיות ממצדיקי הרבים. כל זה הבנו שהאדם על ידי קשר לתורה, ליסודות התורה, בקביעות, יכול לשכלל את עצמו ולהיות אדם יותר רוחני, יותר מדויק ויותר קשור באבותות של ברזל, שגם פטיש חזק לא יכול להזיזו ממקומו בדרך השם. במאמר הבא אומר לנו, מאמר נעשה אדם בצלמנו, אומר יש משהו יותר חזק. עוד יותר מזה, השלב הבא הוא, לאחר שהשלימו כל אומן ואומן את עבודתם באופן פרטי, אמר להם הקדוש ברוך הוא, יש לי עוד אומנות אחת לעשות. שתהיה בשותפות לכולנו. אומר להם, יתחברו כולכם יחד, לעשות בו כל אחד ואחד מחלקו, יחד אבל. שותפות למטרה, ואני אשתתף עמכם. לתת גם חלק שלי, את חלק הנשמה בדבר. זאת אומרת שהשותפות, אומר על זה כתוב, נעשה אדם, בצלמנו כדמותנו. ואמרו חכמים, אין אדם אלא ישראל, אתם קרויים אדם. ואתם צוני צול מריתי, אתם קרויים אדם. אתם אדם ולא עובדי כוכבים ומזלות. משום זה ישמח ישראל באוצר. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אותו תנא שמסתתר בסלע של הנחש, אמר את כל הכתוב הזה, שכתוב בו איתן מושבך ושים בסלע קניך, אומר זה משה רבנו, שעליו נאמר הלכה למשה מסיני, שהוא מתפשט על 60 ריבו, שהוא מאיר לכולם, הוא מאיר להם בתורה כמו שמש שמאירה אבל בלילה. איך היא מאירה בלילה השמש? היא מאירה לכוכבים, כי בלילה אי אפשר להאיר ישירות לאנשים, אז היא מאירה לכוכבים ולמזלות. כך משה, אם הוא לא היה מסתתר בסלע, הוא לא היה יכול להעיר לישראל. מה זה לילה? גלות. אז בגלות הוא מאיר להם באופן הזה של ההלכות. ומתי הוא מתגלה? רק בזמן הגאולה. על זה כתוב, הבוקר אור. כתוב, ובוקר אור ייתם את כבוד השם. כמו שאמר בועז לרות, חי השם שכבי עד הבוקר. אמר דברים אלה רבי שמעון, יצא משה רבנו מאותו הסלע ונתגלה לרבי שמעון. אמר לרבי שמעון, אמר אור הקדוש, מי זה רבי שמעון? דהיינו לנקודת הפנימיות שבאדם, לאחד שלומד ופועל ועושה קבלה, דהיינו נקודה שחי את הנקודה הפנימית שבו. כמובן, בסדר של קדושה וטהרה. אמר לו משה רבנו לרבי שמעון, מה יצא לי להסתתר מפניך? אומר, לא עזבתי מקום שלא נכנסתי בו להסתתר ממך, ולא מצאתי שאוכל להסתתר בו ממך. אם כן, אין לי עוד להסתתר ממך. אומר לו, במילים אחרות,
אתה רבי שמעון הגעת לגילוי, אתה הגעת לגאולה, אתה נמצא במציאות של גאולה, אין מה להסתתר, אין מה להעיר דרך הכוכבים, דרך הכוחות, אפשר להעיר לך ישר ללבך, כי אתה קשור בקשר קבוע. כך ההבדל בין לומדי משניות והלכות, שזה ודאי דבר עצום וגדול, אבל צריך להגיע גם לרבי שמעון שבו תלויה הגאולה. צריך להגיע גם ללימוד הזוהר, ללימוד חוכמת הקבלה, ששם הגילוי הגדול. אם כך, במה זה תלוי כל הגילוי הגדול הזה? בנעשה אדם. באותו שאמר להם שיש לו עוד דבר שצריך לעשות מעבר לעבודה הפרטית, יתחברו כולכם יחד, לעשות בו כל אחד ואחד מחלקו, ואני אשתתף עמכם. מה זה? זה לעשות אדם. זה נעשה אדם. אם כך, רבי שמעון שואל את ראיה ממנה, אחרי שאמר נעשה אדם, מה זה שכתוב ויברא אלוקים את האדם בצלמו? ועל זה אנחנו נדבר בשיעור הבא, מה זה האדם הזה, מהי המצווה הזאת הגדולה של להיות אדם, ולא להיות כמו עובדי כוכבים מזלות, שעובד רק לכוחות בגלות, אלא בא באמת למקום של גאולה, להיות אדם, ולא עובד רק לדברים פרטיים, לא לעוצמה, אלא באמת בא לאמת של היחד. עד כאן היום, תודה רבה.